הצלם רואי. טוב חבר'ה, נכנסים בפנים בתוך המערה.
מעליות, 4 על 4, והכלי לא מתאמץ בכלל. תבוא בספרינט.
שם 4 על 4? עדיף. שלא להרוס את הרצועה. רק בעליות האלה. בירה בזה אני מוריד אחר כך. דבש, אחי. יש שם מכוניות למטה, מיכה. אם אנחנו יודעים את זה? בטח, למה לא? אבל... מה? הילוך פוח, ככה הוא יעצור את עצמו לבד. איזה ירידה, תאמין, אתה אומר לי אם זה הכל טוב? תשמע, אני שקוע במסלול, זה לא צפון, מיכה, זה לא כמו בצפון, פה צריך להיזהר מאוד. קטלני. לעלות את זה אחר כך חזרה, חבר'ה. איזה הרצבה לי. אז לא ראיתי את זה.
ממשיכים? אנחנו ממשיכים או מה? איפה הקפה אנחנו נעשה? לא פה. לא נע, חבל על הזמן. איך, אהבת? תשמע, העליות והירידות האלה, העליות במיוחד, אה? סבב, אנחנו במצלמה זה לא נראה כל כך נשמע, אבל באמיתי זה ירידות ירידות. הנה הוא מסתבך, רואים מדי פעם. תראה איזה מקום. תראה איזה מקום. איפה? תראה לי. וואו. תשמע, אתה יודע מה הקטע? אתה מסתכל בטבעי, אתה רואה בונה וחד על ירידה. אתה מסתכל במצלמה, אחרי זה? כלום. אני לא יודע איך להסביר לך את זה. אתה מעקב קשה, יאללה. וואי, זה היה קשה. איך? אם אתן תמונה יפה. טוב, ממשיכים, יש פה ירידה מטורפת. בואו נראה איך אנחנו נצלח אותה. לא... מיכה, זוז הצידה טיפה, שלא יעוף עליך. יאללה, לאט. יאללה. הייתי יורד יותר פחות מסוכן היה מה שאנחנו עושים עכשיו. לאט? כן. היית יורד איתו, זין בעין. איך ירדת? אני ככה, כמו שאתה. לבד. תן לי הגה, תן לי הגה. תן לו. כן, תן לו לבד. זה מה שרואי, רואי. שחרר. זהו. זהו. תן לו לבד. זהו. תשקיפות, תודה רבה. תודה רבה, חברים. תודה. כן. אמא. לא הייתי יכול לרדת הכי פה כפרה. אמא, לאט.
לא צחוק. יש אבל בקטנה. אבל זה הבולאיור הזה, כן? לא מפחד, דואק, דואק. נתתי על המסטיק הזה. יאללה, בוא, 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 אחד לפקוק כמו איזה ילדה קטנה. יאללה, בוא. הנה, בוא, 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 בוא. יחי, משהו. נו, אז למה להפגע להם? וואלה יפה, תראה מה זה, תראה איזה נוף. היינו שם. וואו. מה אתה אומר? מדהים אחי. פה זה צומת, לא, כן, זה צומת סגולה. כן, פתח תקווה.